ואנחנו בטיפ נוסף עם איתן חרמון, סייענו למי לריצות למרחקים ומנטור מנטלי לספורטאים ובעלי עסקים, וללא ספק בשני העולמות האלה אנחנו חייבים להכיר את החוזקות שלנו ואת הכוחות שלנו, אז אלה לכן אנחנו מזהים אותם, את כל העוצמות האלה שבאמת מובילים אותנו להשיג את המטרות שאנחנו שמים לנגד עינינו. אז זהו, אז הטיפ שלי בשבילכם היום בעצם לראות איפה העוצמות, איפה החוזקות שלכם. אני אתן דוגמה מהירה מאצלי. דווקא הפעם כן מאצלי, אני רץ מרתון, הדברים שעוזרים לי זה שאני אוהב אתגרים, שאני מתמיד, שאני יודע לצאת מנפילות, כל הדברים האלה. אם אני לוקח את כל הדברים האלה לעסק למשל, את התכונות, את החוזקות ואת העוצמות שלי לאותו עסק, ומשתמש ורושם אותם מול העיניים, אז אני יכול להשתמש בהם גם בעסק העצמאי שלי ולהגיע להישגים. וזה בעצם, זה הטיפ שלי להיום. תודה רבה, נתראה בטיפ הבא.